עליך ולא על דנה. כשנכשלתי בהגנה עליכם, שלא הייתי שם איתכם להגן... כשהתחמם מעט, חזר אבי דנה לדוג ודנה לצלם תורמוסים. כרמל אהוב. כל שנה אהיה אותך אותי. אני אהב אותך ממש וכל כך מתגעגע. ולא מבין איך אפשר לדבר עליך. הבחינו שכרמל ניחן בשקט פנימי. הוא לא בוכה ולא דורש את... מה שהוא ממני. כשאני חושבת עליכם, המוח שלי באופן לא רצוני נודד לכיוון שאלות קשות, כמו איך דבר כל כך נורא קרה לאנשים כל כך מדהימים. איך זה יכול להיות ששער לא תזכור את סבא וסבתא שלה, גרמה וגרמפה שלה? מי ילמד אותי איך להיות אמא? ירגיע אותי שאני כן אמא טובה, גם כשאני ממש לא חושבת ככה. מי שכאן יודע איזה יפים אתם, ביחד ולחוד. כמה מצחיק היה איתכם. צעירים כאלה, ילדים, שנדמה שכל העולם פרוס לרגליהם. נסע בכל העולם והיה לו בבגז כל מה שאי פעם צריך לכל סיטואציה שלא תבוא. הוא היה איש עדין עליה. אבל איך נפרדים ממי שהיה כל עולמך? איך אומרים שלום? כבר עברו שבועיים וחצי. אני לא מאמינה שעבר כל כך הרבה זמן. אתם מרגישים רק מעבר לפינה. שעוד רגע תהיו כאן איתנו. זה קשה להרפות. עוד אי אפשר. אני לא יכולה לדבר בשם אחרים. אמא ואבא, היו כל כך הרבה דברים לכל כך הרבה אנשים. פוט של יגאל. אם שעוד יבואו על הסבא והסבתא המדהימים שהיו להם. ונשפחת לשם. Oh.